פרק ט"ז. בשנת 17 שנה לפקח בן רמליהו, מלך אחז בן יותם מלך יהודה. בן 20 שנה אחז במולכו, ו16 שנה מלך בירושלים, ולא עשה הישר בעיני אדוני אלוהיו כדוד אביו. וילך בדרך מלכי ישראל, וגם את בנו העביר באש כתועבות הגויים, אשר הוריש אדוני אותם מפני בני ישראל. ויזבח ויקטר בבמות ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן. אז יעלה רצין מלך ארם ופקח בן רמליהו מלך ישראל ירושלים למלחמה, ויצורו על אחז ולא יכלו להילחם. בעת ההיא השיב רצין מלך ארם את אילת לארם, וינשל את היהודים מאלות, ואדומים באו אילת, וישבו שם עד היום הזה. וישלח אחז מלאכים אל תגלת פלסר מלך אשור לאמור, עבדך ובנך אני, עלה והושיעני מכף מלך ארם ומכף מלך ישראל הקומים עלי. ויקח אחז את הכסף ואת הזהב הנמצא בית אדוני ובאוצרות בית המלך, וישלח למלך אשור שוחד. וישמע אליו מלך אשור, ויעל מלך אשור אל דמשק, ויתפסיה, ויגליה קירה, ואת רצין המית. וילך המלך אחז לקראת תגלת פיל עשר מלך אשור דמשק, וירא את המזבח אשר בדמשק, וישלח המלך אחז אל אוריה הכהן את דמות המזבח ואת תבניתו לכל מעשהו. ויבן אוריה הכהן את המזבח ככל אשר שלח המלך אחז מדמשק, כן עשה אוריה הכהן עד בו המלך אחז מדמשק. ויבוא המלך מדמשק, וירא המלך את המזבח, ויקרב המלך על המזבח ויעל עליו, ויקטר את עולתו ואת מנחתו, ויסך את נזקו, ויזרוק את דם השלמים אשר לו על המזבח. ואת המזבח הנחושת אשר לפני אדוני, ויקרב מאת פני הבית מבין המזבח ומבין בית אדוני, וייתן אותו על ירך המזבח צפונה. ויצווה המלך אחז את אוריה הכהן לאמור, על המזבח הגדול הקטר את עולת הבוקר ואת מנחת הערב ואת עולת המלך ואת מנחתו ואת עולת כל עם הארץ ומנחתם ונזקיהם, וכל דם עולה וכל דם זבח עליו תזרוק, ומזבח הנחושת יהיה לי לבקר. ויעש אוריה הכהן ככל אשר ציווה המלך אחז. ויקצץ המלך אחז את המסגרות המכונות, ויסר מעליהם את הכיור, ואת הים הוריד מעל הבקר הנחושת אשר תחתיה, וייתן אותו על מרצפת אבנים. ואת מוסך השבת אשר בנו בבית, ואת מבוא המלך החיצונה הסב בית אדוני מפני מלך אשור. ויתר דברי אחז אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. וישכב אחז עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד, וימלוך חזקיהו בנו תחתיו.